ונתרגל בשטח. אני מרגיש שאנחנו מפספסים פואנט, אנחנו כאילו חוזרים על עצמנו, ואז כאילו אני מרגיש שאני מתפזר. אני לא יודע מה איתכם, אבל הרגשתי נורא שאני מתפזר בזמן האחרון. אני לא ממוקד, אני כאילו פתאום אני מרגיש שאני פתאום הלכתי עם שחר, ופתאום שחר נעלם לי, אז במקום ללכת לחפש אותו ולהצמיד אותו אליי, טוב, הוא הלך, אז יאללה, גם אני אלך לבד. אנחנו איבדנו את המבנה שלנו שרצנו איתו כל הזמן. נתחיל לחזור לזה לאט לאט, ואיזי. טוב. אנחנו נתחיל את זה מה שנקרא, נתחיל לחזור לתוך החוליות. אין חוליות אורגניות בקבוצה. גם לכם, if you feel you don't understand something, raise your hand, I'll explain in English. אין חוליות אורגניות בקבוצה. למה? כי הקבוצה, אנשים לא מגיעים כל שבת. אם הייתם מגיעים כולכם כל שבת, לא משנה מה, דם, שמש, יזע ודמעות, הייתי אומר סבבה. אבל אין פה מבנה כזה, אז לכן אנחנו מה שנקרא, כולם יצטרכו ללמוד לעבוד עם כולם. עכשיו, אני רק רוצה להזכיר, כשעובדים בתוך חוליה, אם החוליה שלך נפגעה ונשארתם שני אנשים, אתם אמורים לחבור לכוח הקיים. Join. If you're, like, you and Shaked and let's say I gave you Gal. You're going. Suddenly, out of nowhere, Shaked and Gal are dead. So you are supposed to, not to, okay, I'm the lone wolf. You are supposed to join up with the rest of the team. Got it. So you won't be alone and you'll die for nothing. So you can avenge us. אני עושה את זה אגב ב-WOT. אחרי שאם אני מתאבד על משהו שם, אני רושם להם איזה Avenge me! כן, יש לי באחד הסרטונים שהתחלתי לערוך, יש לי אותך צועק את ה-Avenge me. וזה שהבטחת לי שאני לא אראה את חולון. כשאני אלמד באוניברסיטה, לא הבנתי אם זה היה אמור לאיים. יכול להיות שהוא התכוון שאף פעם לא יעשו מפה של חולון במשחק. לענייננו. יש שני אופציות של מערבים. מערב סטטי ומערב דינמי. מערב דינמי זה הכוח הדינמי. אמבוש. There is a dynamic one and a static one. Static one is you are sitting in a spot where you can see everything and you control the area and you can shoot whatever comes. Dynamic is the one that you still control the area but you are moving away. After the first contact you are moving away from the contact, so you what we say you live 1 hour again to die another day. יש שני סוגים של מערבים, מערב סטטי, מערב דינמי. אני רוצה קצת לעשות פה, הבאנו מה שנקרא תרשימייה. אני אצייר פה שביל. ואני רוצה לשאול אתכם, יש לך שביל פה, איפה הייתם מציבים מערב? איפה שהשביל מתעכל. יש לך 3 אנשים. איפה שהשביל, בדיוק בעיכול של השביל. אני גם אגיד לך למה. לא, צד שני. אני גם אגיד לך למה. כי בן אדם שמגיע מהשביל, כן? בן אדם שמגיע מהשביל מהישורת, אם תשים את זה רגע, רק שנייה לתיקון. I'm just saying that this area is flat. It's no hilly or something like that. Because, like in a hill, like this could be a bad spot. Like from this spot you can't see shit. So he has to change his place. But מה שאני רוצה לשאול זה, אוקיי, לא משנה. יש עוד מקום. פה, איפה עוד? 2. למטה. מה למטה? פה? פה, כן. פה? לא, שם. פה? שם. עוד אחד? ועוד אחד. עם אחד מהם, כאילו. אוקיי. או אותו דבר כמו זה, אבל בצד שני. נגיד בצד שני. לא. באמצע, אבל בקשת הגדולה. פה? באמצע. בדיוק מול השני. מול זה שמולו, כאילו. בשיא העיכול, כאילו, קיצור. מה המרחק מהבן אדם לשביל? אני הייתי אומר, מאחורי הקו עצים הראשון. לא. שהכי קרוב. למה לא? למה לא? לא. תחשוב על זה. לא, כי ככה אתה הכי מוסתר, ואתה הכי יכול לראות את האלה. בוא נגיד שהשביל, מה הממוצע של שביל? 10, 15, 20 מטר? אוקיי.
זה 15-20 מטר, נגיד 15 מטר. פחות, אבל נגיד. אם האויב ינוע בצורה כזאת, מה יקרה לזה? הם מהירו אחד על השני. אז יותר בפנים אתה אומר. בדיוק. אוקיי, אבל המיקום שאמרתי נכון? קזי, בואי. המיקומים שאמרתי נכונים, אני יכול להסביר גם למה אני חושב. כרגע לא משנה. המיקומים חשובים שפשוט מאוד יהיה לך פה את ה-20 מטר. עוד פעם, אנחנו כרגע מדברים על שטח פתוח שיש לך קו ראייה. מה, גם תלוי עם איזה כלי, הכל תלוי. That you have a line of sight. It's not like if you have a hill here and it's hidden and this one cannot hit you. So it's okay to be behind it. Or on the side of it or whatever. But if you'll be too close, then what could happen is this side will hit this side. You're doing the crossfire. So you take a little bit distance. You see your position. You assume it against all your teammates. You don't take a position that you don't see your teammates. You have to see them. If it's a line of sight, if it's radio, if you know he's there. דבר שני, אם אתם מתים, תצעק אני מת. למה לצעוק? כדי שישמעו בסרטון שהרגתי אותך. לא. כדי שאחרי קבוצה ידעו. It's not, it's like, it's a little bit like cheating. But once you're shouting you're dead, you have 2 points you're earning. First of all, the enemy that hit you won't hit you again. So don't shoot me, I'm already dead. כן, in Czech Republic it's a very important point. And second thing is you're notifying your teammates that you're dead. So they'll know, okay, Jonathan is not here, let's withdraw ourselves and regroup at the other point. אז חשוב מאוד לשמור על המרחקים, distances, מרחקים. אם אתם עושים מערב על ציר, עכשיו, לנו בכוח יש 2 צלפים, נכון להיום. לא יודע אם שקד יחליט לעבור לסיסטמה או לא. הצלפים יש להם שימוש טוב. לי סקופ, יהיה לי גם צלף על הגב. הצלפים יש להם שימוש מעולה, הם ספוטרים, intelligence. The enemy is coming from here, the enemy is coming from here, the enemy is coming from here. That's your job, too. It's an important job, don't underestimate it. אל תמעיטו בערכה. זה חשוב מאוד שמדווחים לך מאיפה הם מגיעים, אתה יכול להערך, יופי, יש לך את הזמן, להיות מוכן מול האויב. מה עוד? אז חשוב המרחקים. עקרונית, מה שהציור פה הוא טוב, אבל יש פה חוסר אחד של שקד. לא הייתי שם את זה כאן. יכול להיות. אבל אתה יודע למה אמרתי את זה? כי בן אדם שבא מהישורת מכאן, בן אדם שמגיע מכאן, מהשביל, הוא לא יכול לראות אותם, כביכול. אבל זה, תקשיב, כל בן אדם שיושב פה, בהנחה שזה 3 כרגע, אם היה לי רביעה אז הייתי שם פה עוד אחד. אבל כרגע ב3, הזווית ראייה שלו היא לכאן ולכאן, וגם לכאן. הוא לא צריך לסמוך רק על זה. כן, בסדר. כנ"ל זה הזווית ראייה שלו. יש לך אחד בכל שלב של ה... מסתכל ואחורה. למעשה הוא עושה כמעט 360 חוץ מהאזור הזה שהוא לא צריך להסתכל עליו כרגע. שזה התפקיד של זה, להסתכל אחורה וככה. אתם חייבים כיסוי לכל הזה, כל הזמן לפתוח את העיניים, להסתכל ימינה, שמאלה, אתה לא יודע מאיפה יצוצו לך. גם אני לפעמים עושה איגופים רחבים מאוד. חכו לי. אני ארגיש טוב עם זה. אז זה לגבי מערב בעיכול. מה אתם אומרים על דרך ישרה? אין לך פה כל כך הרבה אפשרויות, פשוט לדחוף אותם רחוק. כמה שיותר רחוק מהשביל, אבל כמה ש... השאלה לא נשאלת כזאת, אתה עדיין היית מפצל את הכוח? לא. או שמשאיר אותו בצורה אחת? צורה אחת. כי פה הסיכוי שאתה תצטרך לברוח, כי זה ידפק, הוא יותר גדול. נכון. כי אתה... הגיוני. בהנחה שנגיד שיש פה 1, 2 ופה 1, 2, סתם, לא משנה כרגע. 2 יברחו לפה, 2 יברחו לפה, זה לא... הם לא יכולים בחיים לעשות את הבריחה לחבור, אין חבירה, לא תהיה חבירה אף פעם. כן. עדיף במצב כזה להשאיר את הכוח
ולמה בעיכול הם יכולים לעשות חדירה? בעיכול יותר קל. יותר קל, כי בן אדם, יש לך עיכול, בן אדם שמגיע מפה, זה יכול לברוח לך מפה לפה והם לא יראו אותו. הם לא יראו אותו, כאילו. אנחנו עדיין מדברים על שטח מישורי, שזה לא קיים בעולם, גם פה. אבל אתה עדיין צריך לחשוב על כל הכוח. אז אם הכוח מרוכז כאן, בצורה כזאת, המרחקים כמובן מרחקים מהשביל, שלא להתקרב לשביל, שלא להיות קרובים לשביל, אבל יש להם כיסוי מאוד מאוד רחב. פה הייתי שם את הצלפים, מאחורה את הזה, ברגע שהצלפים נתקלו בכוח הראשוני והורידו את מי שהורידו, הם עושים אחורה. כן. למה עשו אחורה ככה? כדי לאפשר לשניים האלה לחזור אחורה. לא, כדי שיהיו כולם לא, למה לא לעשות ככה? לא להיכנס לקו אש. דניאל, למה לעשות אחורה ככה ולא ככה? לא דקה כנס לי. כולם בסדר? שיגעון המוזיק. מה עוד? עכשיו נתחיל קצת לעבוד על החוליות. שביל. פה יש מערב. המערב יושב על כל האזור הזה, חולש עליו. החוליה נעה פה, במצב מדורג. אנחנו אף פעם לא נעים על שביל. You never take the road. Road, too obvious, too be seen, too much seen. אתם אף פעם לא נעים על השביל. תמיד נעים משני הצדדים. איך אתם מצפים לעשות התקלה של הדבר הזה? These guys are becoming like whatever, retek, suppressive fire. They take suppressive fire of this. Those two are the group at the other side of the flank them. flank line. מה שאנחנו תמיד עושים. These guys don't move because they're exposed to fire from here. They'll die, probably. But these guys are taking the flanking and attacking this force from this side. They'll have a problem here, which the problem is to cross this road. But assuming they'll come to here, they will be able to suppress the enemy, while the others are moving. while the others will or come to the flanking side or start attacking right here. יש? שיגעון. נחזור לעיכול האהוב עלינו. המרחקים זה מרחקים, רק בשביל הגודל של הדבר הדפוק הזה. פעם הבאה תתלה פה אחד יותר גדול. איך אתם מצפים שהכוח מערב, אחרי שהוא נתקל, כוח מערב, אם הוא לא סטטי, הוא דינמי. אם הוא דינמי, אז הוא צריך להתקל ולזוז, לברוח, אחורה. הגיע כוח אויב מכאן, נתקל בזה, פתח חילופי אש, זה עזר קצת כמה שהוא יכול, זה עזר כמה שהוא יכול, זה בכלל יושב, עושה מרגריטות בשמש. איך אתם מצפים מהכוח מערב לזוז אחורה? לאיזה כיוון אתם חושבים שכדאי לו לזוז? למרגריטות. למרגריטות, כן. כמה שיותר רחוק, כביכול. אבל התנועה צריכה להיות ממש אחורה. כן. לא אחורה עד הסוף. הם צריכים לעשות פה. מערב כוכב. כדי להתקיל את אלו, כי הם ימשיכו לרדוף אותם. אבל מי הראשון שמצמצם אחורה? הקרוב ביותר או הרחוק ביותר? הוא מצמצם לזה, זה מצמצם לזה, וביחד הם נעים אחורה. 360 view. Yeah, something like that. We have to cover all the angles.
אוקיי, סבבה. עכשיו, לא בתור כוח מעבר, בתור כוח תוקף. נתקלתם, זה האנשים שנעים פה, נתקלתם פה, פה, פה ופה. איך הכוח הזה צריך לנוע? This is a curve. You have to think of the curve. You know it's a curve. You don't know what's hidden here. Back and front. The best. אלה ששם. צריכים לחבור לאלה שבצד התחתון וכאילו... לצד הצר של נמשיך העיכול. לנקות את שני הצדדים. אבל ברגע שהם יגיעו לאחרי העיכול, ואני סתם כרגע מתוך הנחה אומר שפה יש שביל ישר, תלוי במשימה. אבל אם המשימה היא להמשיך במורד השביל, הם צריכים להגיע למצב שהם סיימו את השביל ולהיות מוכן לאימות מפה. אז הם צריכים להיות פרוסים פה כמה שיותר, ואלו שפה הם אמורים להבטיח כמה שהם יכולים את הצד הזה. שוב, זה משתנה, כי במקום כמו שלנו, שאתה יודע כמה שחקנים יש לך, אז אתה יכול לדעת, הנה, הרגתי אחד, הרגתי שני, שם מחכה לי אחד. בסדר. במקומות אחרים אתה לא יודע כמה מחכים לך. You don't know how much will be there. But I'm thinking I would have gone back like זה this. היחידה שאני חושב שכן כדאי להגיע גם Because למשחקים if I בארץ. just go around like this, לתרגל עבודה ככוח גדול שאין לך מושג כמה. כן, אבל Yeah, אתה but- לוקח את ההבדלים בין הכוחות הגדולים שיש לך Yeah, but you're בחו"ל, right, לכוחות but הגדולים you שיש לך already have- בארץ. You know, like לא. if we're moving, לדעתי חצי מהקבוצות בארץ לא ראויות לקרוא בכלל קבוצות. הם חבורה של אנשים שמגיעים לאותו מקום ביחד, זה אתה הכל. לא יודע still כמה moving אנשים יש שם, on אבל two הם sides עדיין of יורים the road. עליהם. בסדר. so if אתה you're saying תשלם you're 120 שקל flanking בשביל already, שיגידו לך you'll להביא go את המים backwards. ואת האוכל בעצמך, Backwards וגם is not לחפור שוחות ולמלא סכין בחול. אני לא הייתי חופר Why is שוחות ולא not הייתי good? ממלא סכין. עזוב. וגם לברגט Backwards הבאתי את המים ואת האוכל goes בעצמי. even זה עצם העובדה שהם אומרים לך Let's say לעשות that- את זה, No, וכאילו, אז על מה אתם לוקחים no, כסף, let- יא let me חתיכת ask you a מפגרים? question. But if But you wait, move, זהו. What אתה force רוצה, did you תעשה. mean that will go back and flank? יאללה, עזוב אותך. This one or this לא one? שווה לשלם להם שקל. מאותה סיבה שאני לא משלם לבית ברל וקיסר, אני לא משלם גם למשחקים המפגרים שלי. if we're on both sides of the road, these ones, it's not going to help to go back. But if they will go back, they won't be able to suppress fire on this one. It's a tricky one. You have to think about all the guys here that will be like abandoned and Turkish shoot. שאלות? טוב, נעבור קצת על החוליה מהר לא יודע מה קורה לעומר. חוליה, תמיד אנחנו נעים ככה 1, 2, 3, סליחה 3, 4. זה מבנה של חוליה כשהכיוון הוא לכאן. למה? אחד לא אמור להיות. לכולם ברור שזה המבנה של החוליה? מה- למה? מה המספרים שלהם? שתיים זה 1 לידו. ו-2 אמורים לפרוס באמצע באישור. כן. מה הקשר למספר? What's the significance of the number? לדעת, לפי מה שאני זוכר, איפה ש-2 זה 1, איפה ש-3 זה 2 ואיפה ש-1 זה 3. כדי שבפריסה באישור קו 1 ו-2 יהיו באמצע. ו-1 מדלג לא, ל-3. אבל אם אתה זה, אז 3 אמור להיכנס לכאן, ו4 לפה. 1 ו-2 באמצע ו-1 מדלג עם 3. אף פעם לא מדלגים 2 צמידים. נכון. לא, אבל מה זה משנה מי אחד מ... כי בפריסה אתה צריך שיהיה לך לפי מספר. שרשרת אומרת- פיקוד. שרשרת פיקוד, כן. זה 1? או 3 או 1, אין שם. לא, 1 ו-2 באמצע. זה 1. מאחורה 2? זה 2? כן, כן. זה קיצוני 3. לא, 2 ו-4 זה לא הפוך? כי אם אתה נפרס, אתה נפרס לצד ימין. לא. אתה נפרס באישור לאיפה שאתה מתקדם. באישור, לא בזווית. אוקיי, הגיוני. מה שהמכשול היחידי פה, שאם פתאום יש התקלה מהצדדים, כל הכוח למעשה צריך להשתנות. 1 רץ לכאן, 2 רץ לפה, ו4 רץ לכאן.
שוב, אבל ברגע שאתה מודע לכוח שלך, אתה תזהה אוטומטית לאן אתה צריך לזוז. ואז הם יהיו צמודים וזה לא טוב. חזי, אבל ברגע שאתה כוח מתורגל בזה, אז המפקד חוליה אומר מאיפה יש מזה. לא, כי לכל 1 ו-3 אמורים לדלג והם צמודים, זה לא טוב, זה צריך להיות. אז אחד ידלג עם 4. עזוב, לא משנה, עזוב את המספרים. ברגע שהכוח מתורגל בכל העניין הזה, המפקד כוח מזהה מאיפה יש התקלות, וכל הכוח צריך לדעת איפה כל אחד נמצא ולאן לזוז, זה הגיוני. זה לא משנה המספרים, אתה יודע איפה כל אחד נמצא, אתה רואה את האנשים בעיניים, ברגע שמפקד כוח אומר, התקלנו מימין, אז יודעים שצריכים לפרוס לאותו צד, או איך שזה לא יהיה. עכשיו, מה שאני רוצה עוד לבקש, ובזה סיימנו באמת, להיום, תקשורת. תקפידו לדבר, תקפידו לצפות, זיהיתי, לא זיהיתי. זה דברים שחסרים נורא בכוח. אם לא זיהיתם, סבבה. אם זיהיתם ואתם לא מספרים את זה, מה עשיתם בזה? הנה הוא אומר. אם זה מישהו שעוד לא ירה, אז שפת סימנים תעזור. שפת סימנים תעזור. שבוע הבא נעשה קצת שפת סימנים. יאללה. הופ!